מה עושים? מתבאסים, משלמים, ומקווים שהממשלה שתקום תעשה משהו כדי למנוע את המשך ההתייקרויות במשק. דבר שלישי, הנה משהו שלא יופיע בסיכומי השנה הזו וחייבים לדבר עליו, הפופולריות ההולכת וגדלה של זריקות הרזיה. מדובר בתרופות שנועדו לסייע לאלה שנמצאים בעודף משקל, וזה מסכן את הבריאות שלהם, אבל מזמן זה כבר הפך להיות מוצר מבוקש אצל מי שלא נכללים בהגדרה ומחפשים דרך מהירה לרזות. יש כאלה שקונים אפילו את הזריקות האלה בשוק השחור, בלי לקבל הדרכה רפואית שנדרשת, וגם לא מודעים לתופעות הלוואי שעלולות להופיע, ועל זה בדיוק נדבר בהרחבה עכשיו. איתנו באולפן נמצאת דוקטור ליאת ברזילי, בוקר טוב, אני עובר מאחורייך. אני עושה פה לבד היום, הכל, הכל אני עושה לבד בבית הזה. אז דוקטור ליאת ברזילי סף, תסבירי לנו מיד על התרופות האלה, כמה הן פופולריות, למי הן מיועדות ומה הן תופעות הלוואי. ובשיחת וידאו מצטרפת אלינו אור אלי סלומון, שהשתמשה בזריקת הרזיה במשך חודש וחצי, ואז הרגישה שקורה לה משהו חריג. ספרי לנו מה קרה לך. בוקר טוב. היי, בוקר טוב. אני אורלי. משתמשתי בזריקות האלה לפני כמה חודשים, וקיבלתי בעצם את כל התופעות לוואי שיכולתי, שבעצם היו מופיעות באלון. כשאחת התופעות שלא היו רשומות שם, ממש הפתיע אותי ולא קישרתי שזה, ברגע שהשתמשתי לא קישרתי שזה ממש קשור לזריקה עצמה, אלא רק בדיעבד, רק אחרי שהפסקתי להשתמש בזריקות, הבנתי שכנראה מה שעשה לי את, את התופעת לוואי הזאת של הדיכאון, של הירידה במצב רוח, דכדוך, עייפות, קשור לזריקות עצמן. אני אשאל אותך כן. רגע, בואי נלך רגע אחורה, מיד נדבר. את אומרת שממש הרגשת דיכאון ודכדוך עמוק, אבל בואי נתחיל לפני זה, למה בכלל התחלת, ומדובר בתרופה סקסנדה, נכון? נכון. אז ספרי לנו, למה בכלל הגעת לזה? איך הגעת לזה? היה לנו בעצם חתונה של אח שלי שהתחתן, ורציתי לרדת במשקל ככה במהירות לקראת החתונה, והרגשתי שאני צריכה עזרה ככה חיצונית לדיאטה שעשיתי, ותמיד התמודדתי עם עודף משקל, תמיד זה היה ככה משהו שהעסיק אותי והשתמשתי בזה יחסית הרבה. אני צריכה שנייה, תגידי להם שאת באמצע הרעיון. אנחנו בינתיים רואים תמונה שלך שלפני ואחרי, זאת אומרת, אחרי כמה זמן. אז באמת רואים. כן? כן. ירדתי 9 קילוגרמים בחודש ושבוע, שזה המון. זה באמת ירידה יפה, ולא יודעת אם אתה יודע, אבל כאילו בן אדם שמן שיורד במשקל לא אמור להיות עצוב כל הזמן ומדוכדך ובדיכאון וכזה שלא לא בא לו לעשות כלום חוץ מלהיכנס כל הזמן לפוח ולהתקרבל. וזה מה שקרה לך. כן, זה מה שקרה לי, ואני לא בן אדם כזה. אתה יכול, כאילו אני, כל הסובבים שלי יכולים להגיד, כאילו, להעיד, כאילו מה קרה לך, כאילו את קצת מדוכדכת, את נראית קצת עייפה, את נראית כאילו משהו קשה עובר עלייך, ולא הייתה בעצם סיבה להיות, לא הייתה בעצם סיבה כזאת שיכולתי להגיד, זה בגלל התרופות, או, לא שייכתי את זה עדיין, לא הבנתי מה זה שאלה חשובה, בסדר. היית, קיבלת מרשם מרופא, קיבלת הדרכה, קיבלת ייעוץ? האמת שלא קיבלתי הדרכה כל כך מעמיקה, ותראה, גם זה לא משהו שביקשתי. אמרתי, די, אני רוצה להרזות, לא טרחתי כל כך. הלכתי לרופא, ביקשתי איזושהי עזרה, הוא הופנה אותי לתזונאית, שם התזונאית אמרה לי, יש זריקות שנותנים, ובואי תנסי אותם. וזהו, וככה התחלתי בעצם את התהליך. אף אחד לא עקב אחריי. הגעת לחתונה כמו שרצית, עם 9 קילו פחות. אבל לא במצב רוח. כמו שרציתי, אבל בלי מצב רוח, כן, וזה לא בדיוק מה שרציתי. שמחתי בחתונה כי הייתה חתונה ממש שמחה, ונהניתי, והיה כיף, וגם, שוב, זה לא היה דכדוך שגרם לי לדיכאון שרציתי, לא יודעת, חס ושלום, לשים קץ לחיי, כן? אבל זה היה כאילו לא אני. אני לא הייתי, אני הרגשתי שאני מישהי אחרת בגוף שלי, אבל זאת לא הייתי אני. צריך להגיד, את אימא לילדים, כן? נכון, יש לי 3 בנים. תחשוב כאילו איך זה כשאתה אימא באה הביתה מהעבודה, כי היא חייבת ללכת לעבודה, אבל ונכנסת לפוח ולא יוצאת ולא רוצה לשמוע אף אחד, ועייפה. מי אמר לך משהו שאמרת, אוקיי, באמת קורה לי משהו חריג? מתי הבנת את זה?
הבנתי את זה בדיעבד, ובגלל זה ממש חשוב לי להציף את זה כאן. אם מישהו משתמש בתרופות האלה והוא חווה איזשהו שינוי קיצוני במצבי הרוח שלו, אז משהו לא בסדר. זה בדיוק מה שקרה לי. רק כשהפסקתי את התרופות, כשהתחילו תופעות לוואי אחרות חמורות יותר, הפסקתי את התרופה, ואז פתאום חזרתי להיות אני, חזרתי להיות שמחה, חזרתי להיות חיונית וחיובית, וכאילו, חזרתי להיות מי שאני. ואת אומרת, זה היה הרגע שבו את אומרת, אני מבינה שזה קשור לתרופה, אז בואי תישארי איתנו רגע, אורלי, יושבת איתנו דוקטור ברזילאי יוסף. בואי, את מכירה את הסיפור הזה? זה נפוץ? זה, קודם כל, האמת, אני מאוד שמחה לשמוע את המטופלת, שהיא הרבה פעמים גם ככה אני שומע את המטופלים שלי, הם מתמודדים עם מחלה מאוד משמעותית. לגבי האם הסיפור הזה... מה זאת אומרת? אנחנו לא שמחים מהסיפור הזה. לא, אני מדברת על מחלת ההשמנה, שקיבלה הרבה עדים בשנה האחרונה, אולי עם זה שיש כבר מענה ופתרון. קודם כל, תופעות לוואי מתרופות מלמדות אותנו שתרופות זה לא מים, ואנחנו, כשאנחנו, מישהו גם לוקח תרופה, וכשרופא או רושם מרשם לתרופה, הוא חייב להיות מודע לרווח ולהפסד מכל תרופה שהיא. זאת אומרת, היית מצפה מנגיד רופא שירשום את המרשם הזה, שיהיה גם במעקב אחרי התופעות. מה שאני מנסה להגיד, עוד פעם, אני יושבת בבית חולים, במרפאה לטיפול בהשמנה, עם צוות רב מערכתי, כל דיאטנית, אחות, פסיכולוגית, עובדת סוציאלית, פיזיותרפית. זאת אומרת, יש מערך תמיכה למי שמתחיל לקחת את התרופה הזו. זה אולי לא הדבר שיש בכל מקום, אבל כל תרופה שאנחנו נותנים, אנחנו יודעים שאנחנו נותנים אותה קודם כל באינדיקציות מסוימות. כלומר, תרופות לירידה במשקל ניתנות מעל משקל מסוים, מעל BMI 30 או מעל BMI 27 עם תחלואה נלווית. למה? כי בעצם בשלב הזה רואים שההשמנה יכולה לגרום יותר נזק. זאת אומרת, זה מיועד לאנשים עם השמנה מסכנת, בריאות. עם הגדרה, הגדרה ממש לפי... שזה בעיקרון תום סוכרתיים או סוכרתיים. למשל, דום נשימה בשינה, כבד שומני. יש בעצם, יש החלטה מתי צריך לתת את התרופה ולמה? בגלל שתמיד, כמו שאמרתי, יש רווח מול הפסד. אז זה הרצוי, זה הרצוי. במצוי אנחנו יודעים שאנשים לא רק מבקשים את המרשם ומקבלים, גם כשהם לא עונים להגדרה, אלא גם שקונים את זה בשוק השחור. יש התרופה הזאת היום נפוצה לקנייה כמו דברים אחרים, לא חוקיים. נכון. אז באמת, אם אנחנו ככה, זה בעצם מי ששומע זה אנשים שאולי יכולים לחשוב לקנות את זה בשוק השחור, וזה לא נכון. כי תרופה, כמו כל תרופה, יש לה הרבה יתרונות, אבל יש לה תופעות לוואי, חלקן פשוטות ולא מסכנות חיים, וחלקן יכולות להיות גם מסכנות חיים אולי מאוד מאוד נדירות. מה צריכים לעשות אנשים שלוקחים את התרופה הזאת? קודם כל להגיד שהתרופות לירידה במשקל, לשמחתנו הרבה, אנשים, כמו שסיפרה אורלי, מתמודדת עם מחלה שהיא לא פשוטה, ולשחתנו יש לנו יכולת לעזור למטופלים שלנו, כמו שאמרתי, זה הולך יחד עם מעקב של דיאטנית ופעילות גופנית. מה זה מעקב? כל כמה זמן צריך לפגוש רופא או דיאטנית? זה משתנה ממקרים. שבוע, שבועיים, חודש. זה יכול להיות כל שבוע, זה יכול להיות כל חודשיים, כל שלושה חודשים. מה שחשוב לי להדגיש, שבעצם התרופה היא חלק ממערך טיפולי שלם. וגם פה אנחנו הרבה פעמים, הרבה אנשים רוצים לרדת את לקראת החתונה, או תרופת קסם. זה לא קסם. אנחנו מדברים על מחלה שעבורה צריך להיות מערך שלם של שינוי לפעמים, דרך אגב, גם מעקב רגשי, טיפול רגשי. הדיאטנית נמצאת שם, או הפסיכולוגית, למעקב גם אחר המטופל עצמו, כדי לעזור לו לשנות את אורחות החיים שלו, ולנסות, כן, לעשות את כל המאמצים מבחינת אורח החיים, אבל גם להתמודד עם התרופות, גם מבחינת תופעות הלוואי שלהם הקיימות. אני חייבת להגיד שהתופעה שאורלי חוותה היא תופעה מאוד מאוד נדירה. זה נדיר. זה נדיר ביותר, זה לא התופעות השכיחות. גם דרך אגב, לקראת המפגש, אני עצמי סקרתי את כל המאמרים והמחקרים. אפילו יש מחקרים שמראים דווקא על שיפור במצב רוח תחת הטיפול בקבוצה הזאת של התרופות. אנחנו כמטפלים בתרופות מהקבוצה הזאת, גם בסוכרת, מכירים את התרופות כ-20 שנה. לא היה איזה סיגנל משמעותי. זאת אומרת, זה לא תופעה רחבה, אבל כן קוראים כל מיני תופעות. אז מה תופעות הלוואי הנפוצות יותר? אז אני אתכך, תופעות הלוואי הנפוצות הן בעיקר של מערכת העיכול, בחילות, הקאות, אי נוחות בבטן. זה גם לא נעים. בוודאי שזה לא נעים, אבל חשוב לי עוד פעם להדגיש, כאן צריכה להיות הדרכה של איזה העלאת מינון הדרגתית, מה עושים כשיש תופעות לוואי, איך אוכלים כשיש את התופעות לוואי של צרבת, של בחילות, אולי צריך לאכול ארוחות יותר קטנות, פחות שומן, כלומר כל הליווי עם התרופה חייב להיות ליווי מקצועי. התרופה הזאת חייבת להיות עם ליווי, זה מה שאת אומרת. דבר ראשון, אוקיי. עכשיו אנחנו, אני רגע רוצה לבדוק איתך, אורלי, יש לך שאלה לרופאה בהקשר הזה? כי מיד נבדוק מה אומר להפסיק תרופות. זה גם חשוב. יש לי,
יש לי לא שאלה, אלא משהו להגיד. כן. את צודקת שבעצם אני צריכה לעשות את השיקול שלי, בין אם אני רוצה לקחת את התרופה, ואם שווה לי, אם זה במחיר של, של, של האושר שלי, אז אם זה בסדר. יש אנשים שאמרו לי, תראי, אני מעדיף להיות מדוכדך חודשיים, שלושה, לרדת במשקל, וזה מה שיעשה אותי שמח ומאושר. לי אישית זה לא היה שווה. ואם הייתי יודעת לפני כן שיכול להיות שזה יפגע לי במצב רוח, יכול להיות שמלכתחילה לא הייתי משתמשת בתרופה הזאת, לא הייתי לוקחת אותה. כי מה שמגדיר אותי כבן אדם זה אדם שמח. לא הייתי רוצה לקחת משהו ש... זה נחמד להיות רזה, לא במחיר של לאבד את המחיר של הרזון, כן, את אומרת מסר חשוב. חשוב לי להתייחס, בדרך אגב זה רלוונטי היום בעידן שלנו לגבי כל תרופה. תופעות הלוואי שמפורטות בכל מקום ובאחוזים מסוימים, אנחנו אף פעם לא יודעים עדיין מי יחווה אותם. כלומר, אני כל הזמן אומרת למטופלים שלי, החלום שלי זה עוד 10 שנים, תשים את האצבע על איזה מכשיר, בדיקה גנטית, ואני יודעת בדיוק איזה תרופה מתאימה לך ואיפה לא תחווה תופעות לוואי. בינתיים זה לא קיים. לצערנו הרב, בינתיים אין את זה, ובאמת השיח הוא שיח של, נקרא לזה, של שותפות. יכולות להיות תופעות לוואי מסוג כך וכך, גם אי אפשר לפרט את כל הרשימה כולה, אבל אני אומרת, יכולות... זה ניסוי וטעייה, מתחילים לקחת תרופה ובודקים. נכון, חשוב לי שתחזור אם יש תופעות לוואי. וכמו שדרך אגב אמרה אורלי מאוד יפה, הרבה מטופלים אומרים לי, כן, עם התופעת לוואי הזאת אני מוכן לחיות כי אני מרוויח מהתרופה. אוקיי, שאלה על הפסקה, לפני שנסיים, הפסקת תרופה, אורלי החליטה על דעת עצמה לקחת חודש וחצי, זה גם... אני עוד פעם חושבת שתמיד צריך, קודם כל זה לא תרופה שמצילת חיים, אז זה לא משהו שאי אפשר להפסיק אותו. כל דבר אני כן חושבת שהרופא שרשם את המרשם לתרופה, התפקיד של המטופל זה לחזור ולדווח לו על תופעת הלוואי, איך הוא ישתמש, האם אפשר אולי לחשוב על תרופה מאותה משפחה, אבל תרופה אחרת, שבקרוב יהיה לנו יותר תרופות, אז אולי אפשר לעשות את זה בקצב, במינון יותר. זאת אומרת, גם היציאה מזה... האופציות עוד קיימות. יש הורדת מינון. כן. בקיצור, אורלי, ייעוץ רפואי זה דבר חשוב, אנחנו רק... ואנחנו רוצים להודות לך מאוד ששיתפת אותנו בסיפור שלך, אני חושב שהרבה אנשים יכולים ללמוד ממנו הרבה. שביקשנו תגובת משרד הבריאות לטענות על תופעת הלוואי של הדכדוך, וכך נמסר לנו, התכשיר האמור אושר בישראל ובעולם לאחר שעמד בדרישות היעילות והבטיחות והאיכות. העלון הישראלי לתכשיר מתבסס על העלון המאושר ברשות האירופית, ה-EMA, הוא מעודכן לפיו, כאשר בניגוד לנטען, העלון האירופי אינו כולל את המידע על התופעות שבנידון. משרד הבריאות עוקב כל העת אחר מידע בטיחותי מישראל ומהעולם, ובמקרים באים מתקבל במשרד מידע חריג, אנו פועלים לבחינתו, ובמידת הצורך נוקטים בפעולות שונות, לרבות הנחיית בעל הרישיון לעדכן את אלוני התכשיר. ועכשיו תראו מי הצטרפה בינתיים. הפתעה. את ועד אדון! אני רגילה להקפצות, זה פורמט חדש, okay. מגישה בהקפצה. מגישה כן, בהקפצה, מה עשית פה הבוקר? לעומת הקפצות לנוכלים, אז זה יותר נחמד. אז אני הנוכל היום, ואת המוקפצת. לא, חלילה. טוב, אז נגיד תודה לדוקטור ברזילה יוסף, תודה רבה לאורלי, וברוכה הבאה לאדווה דדון, שמחליפה את פאולה. אנחנו נצא להפסקת פרסומות, ואחרי, את יודעת מה יהיה פה? כן, עברתי על הלילה. הספקת כבר בדקות ספורות? איזה מקצוענית. אז תהיה פה תשובה מדעית לשאלה, את מי הילדים יותר אוהבים, את אמא או את אבא. יש מחקר שבדק מי ההורה שאיתו הקשר עם הילדים, של הילדים, יותר טוב לאורך שנים. יש לך ניחוש או שכבר קראת? אני אשמור את דעתי לאחרי הפרסומות, אני חושבת. יש לך בטוח מה להגיד. גם להתייחס לתמונה הזו, בעלה של אדל בספלוב קילח את הילדה. אדל צילמה, העלתה לרשת ויש שערה גדולה. אתם מוזמנים לסרוק את הקוד על המסך ולענות לשאלה. מה דעתכם על מקלחות משותפות של ילדים והורים? עד איזה גיל? מתי זה מוגזם? ולמה התמונה הזאת מעצבנת? מלאו את הסקר בזמן הפרסומות, אנחנו כבר חוזרים. התוכנית משודרת בחסות סוף שנה בהלפרין 70% הנחה